אקדמיה מצולמת ללשון הרע, כאן עורך דין רון לבנטל עם השאלה האם אפשר לתבוע אתרים כמו גוגל, יוטיוב, פייסבוק בלשון הרע. אנחנו רוצים לתבוע אותם, אבל לא כל האתרים יושבים בארץ, לא כולם מחזיקים משרדים בישראל, ואלה שנמצאים בחו"ל אנחנו צריכים להוציא להם צו מיוחד, היתר המצאה מחוץ לתחום, כדי להגיע אליהם ולתבוע אותם בחו"ל. וזה הליך, פרוצדורה לא פשוטה, שצריך לעשות כאן בבית המשפט כאן, שישתכנע שבית המשפט בארץ הוא מה שנקרא הפורום הנאות, המקום הנכון לעשות בו תביעה כזאת עם גוף מחו"ל. אבל למזלנו, בשקט, בלי ששמנו לב, גם גוגל, גם פייסבוק וגם יוטיוב שהיא חלק מגוגל, נמצאים כאן במשרדים קטנים בארץ, שאפשר להמציא אליהם, ברוב המקרים, את כתבי התביעה. השאלה על מה נתבע אותם. יש כל מיני תביעות מקוריות נגד גוגל, על הופעה במנוע, על אי הופעה במנוע החיפוש, על כך שעולים כל מיני השלמות למעלה שאנחנו לא רוצים בהן, השלמות לשם שלנו, כותבים את השם שלנו, ונוספת עוד מילה שפוגעת בנו. כל סוגי התביעות האלה מתקלים בבעיות נוספות. כאשר אנחנו הצטרפנו לאתרים, בדוגמה כמו פייסבוק, אנחנו בלי משים, חתמנו, I accept, הסכמנו למין חוזה איתם. חוזה הזה לא בטוח מה תוקפו בישראל, כי זה חוזה חד צדדי, לא יכולנו הרי לסרב לו, אבל הסכמנו שם לכל מיני דברים. ויש לנו בעיה, לא בטוח שאפשר לתבוע על כל מה שרצינו. בכל אופן, ככל שעולה הודעה באחת מהרשתות האלה, ברשתות המדיה החברתית לדוגמה, אנחנו לא יכולים גם לצפות מאתרים בינלאומיים גדולים, לפקח כל הזמן ולנטר על כל הודעה שעולה. ולכן הציפייה מאיתנו היא לפנות אליהם באמצעות נוהל שנקרא הודעה והסרה, להציג בפניהם את הבעיה של לשון הרע, ולצפות שהם, כתוצאה מזה, יורידו את הידיעה. זה מה שקורה היום, זו מפת דרכים מאוד קשה להתמודד איתה, משום שהחוק משתנה לנו מול העיניים, והחוק לא מצליח להדביק את הטכנולוגיה. החוק עדיין לא מספיק עדכני, ולכן אנחנו צריכים להמציא את הגלגל מתביעה לתביעה לתביעה. נראה מה יהיה בהמשך.